ביתר ירושלים צברה נקודה אחת בלבד בחמשת המשחקים האחרונים, ורצף כזה שלילי, אורי, לא היה כבר 7 שנים בביתר ירושלים. רצף של נקודה אחת בחמישה משחקים. אז אגב, היא נשארה עם אותה נקודה גם אחרי המשחק השישי, ושום קבוצה, שום מאמן, במקרה הזה שני מאמנים, דראפיץ' וברדה, לא רוצים שהישג שלילי, אם אפשר לומר כזה, דבר כזה, שלפני 7 שנים יחזור למשמרת שלהם. יהיה רשום על שמם, כן, אתה יודע, וזה ממש יהיה רשום על שמם, כי יש הרבה ציפיות מביתר ירושלים, חלק מהציפיות קשורות לזה שהם הגיעו לביתר ירושלים, אבל כמו שאמרתי, הסגנון שהשתיים האלה מוכרים בזכותו, לא תואם את חומר השחקנים. קריית שמונה אגב, זהו... אוקיי, אנחנו כמובן בטדי, אז הנה ההמנון. נפש יהודי הומיה ופעתי שני המאמנים, ביתר ירושלים, כאמור עם זהבי שפותח היום בפעם הראשונה העונה, ופלייטר שחוזר אחרי הרבה זמן. כן, ופרטו שמקבל שוב קרדיט, ושוע, בעמדה שהוא צריך להיות, בעמדה מספר 10, והעמדה הזאת פנויה בעד ראש של מיכאל אוחנה. סניר לוי ינהל את המשחק בשבוע הבא, הבחור הצעיר מאוד הזה, שופט בשבוע הבא בן 27, סניר לוי, אבל יש לו כבר ותק לא קטן בליגה שלנו. בעמדת עבר, את עמדת עבר ינהל אוהד אסולין, ועל רקע כל ההתרחשויות לאחרונה של פסיקות עבר, אנחנו מקווים שהפעם, אם יהיה, שיהיה נכון ומהיר וצודק. נכון, אורי? הכי חשוב. קריית שמונה. אם כבר יש שופטי מסך שיעשו צדק. אופמייסטר ובראון, שני קשרים אחוריים מצוינים במרכז השדה יחד עם רועי קהת, וכמובן השלישייה המהירה מקדימה, לוסיו, אנסה וטורי. מסתפר שגם בקריירה ארוכה כמו שלי, יש תמיד הפעם הראשונה, וזו הפעם הראשונה שאני רואה את ביתר ירושלים משחקת בהכל שחור. וואו, אולי משנה צבע, משנה מזל. 5 משחקים ללא ניצחון, הכדור הזה הולך אל שוע, הרחקה אחת ועוד אחת של אנסה, והנה אור זהבי, שעלה מהספסל ל-30 דקות במשחק האחרון נגד באר שבע, הפעם הראשונה העונה, והיום הוא פותח לראשונה. מספר 3, אורן ביטון, אקס קריית שמונה, תמר ניצן היה בקריית שמונה, גם קריאף שלא נמצא בסגל היה בקריית שמונה, וגם מגבו שיושב על הספסל בביתר ירושלים, גם הוא יש לו קילומטראז' בקריית שמונה. אלי מוחמד. זהבי, עכשיו אנסה, מספר 11 הופמייסטר, yeah.
ניסיון חדירה של ורד. סניר לוי שורק לחוץ לביתר ירושלים. עלי מוחמד. מעניין לראות את פלייטר שנפצע במחזור הראשון ומאז לא שיחק עד הערב. חולצה מספר 39 במרכז, מחכה לכדור טוב, והכדור הטוב יבוא אולי מהקרן הראשונה של ביתר ירושלים. קודם כל ביתר לא פותחת במערך יהלום, גם קריית שמונה, קריית שמונה בשני קווי ארבע וקעת מאחורי לוסיו. רואים את קונטה שאוהב מאוד לשחק באגף ימין, ומשם הוא יוצא עם הכוח פריצה שלו, מרוויח את הקרן הזאת. בינתיים הפתיחה של ביתר טובה מאוד. קרן קצרה וממש לא מדויקת. זה נאמר, צריך לעבוד על זה באימונים. קריית שמונה הגיעה מוכנה, דורק קרא את המסירה וחילץ כדור חוץ. מי שמוציא את כדור החוץ הוא אמיר בן שמעון, שאחרי חמש הופעות מהספסל פותח לראשונה העונה בהרכב של קריית שמונה. השבוע מלאו לו 27 לאמיר בן שמעון, וזה יחסית לרוב שחקני קריית שמונה מבוגר מאוד. אור זהבי, ביטון, הכניס את הכדור טוב מאוד, ופלייטר מאבד אותו. העונה שעברה פלייטר שיחק בליגה השנייה בקפריסין בקבוצת אריס לימסול וכבש עבורה 13 שערים. הוא בן 21 אגב, מסורינם. ביתר ירושלים הייתה רוצה לראות את אותה תוצרת מקפריסין גם בטדי. דיברת על פלייטר, אז זה המערך של ביתר, הוא 4-4-2, ורד בצד ימין, פרדו בצד שמאל, שואה ופלייטר הם שני החלוצים, ששואה ינסה לגנוב לאחור כדי להיות זה שמוסר את כדורי העומק, מה שהוא עושה נהדר. זה התיקול נקי של בראון. קריית שמונה מנסה ללכת שם בין שניים. בראון בא שוב כדי לעזור. כניסה טובה מאוד שלו לרחבה. זהבי מרחיק פעם אחת. עוד הרחקה של קונטה. עכשיו טוראי. נותן את הכדור לצד שמאל. שם נמצא אנסה. והכדור הולך החוצה. מבחינת המצ'אפים דווקא עדיף לקריית שמונה ללכת ימינה, המצ'אפ של טורה עם ביטון, קשה מאוד לעבור את קונטה באחד על אחד. אנסה הולך שמאלה, הזווית שלו סגורה, לא היה לו שום סיכוי למצוא את המסגרת. רואים שדרפיץ' וברדה כן הפנימו, כן עוברים ל-4-4-2, המערך הכי פשוט, הכי בסיסי, כדי לתת לשחקנים שלהם, לא לסבך אותם יותר מדי, לתת להם יותר שקט במהלך המשחק. משחק שני רצוף של קריית שמונה בטדי, היא הפסידה כאן במשחק האחרון שלה להפועל באר שבע, שמשתמש את העונה בטדי כמגרשה הביתי, עד שאפשר יהיה לחזור כמובן לטרנר. עלי מוחמד, בינתיים יש שחקן של קריית שמונה, טורה. כאן בין ה-20 מגמביה שמושאל ממכבי חיפה. כן, הגיע לנוער של טוברוק, היה אולי השחקן הטוב בליגה בשנתו בנוער, חיפה קנו אותו. רכש נהדר של קובי רפואה. חטף פה מכה, בקור הזה כל מכה בפנים היא לא נעימה, בטח בתחילת המשחק. מה זה הטקס הזה? אין כבר ביניים בכדורגל, פשוט נותנים את הכדור למוחמד, כן. והוא צריך להרחיק את השחקנים ממנו. אתה יודע שלא
זה בדיוק הסיבה של לוי. בסדר, אבל אפשר לעשות את זה קצת יותר מהר. שופט מצוין, סניר לוי. לא, לא הבעיה הייתה עם השופט, הבעיה הייתה כאן עם השחקנים שלא התרחקו. הם צריכים לדעת לבד שהם צריכים להתרחק במצבים האלה ולא לחכות לתחנונים של השופט. איתמר ניצן בשער ביתר ירושלים, ספג פעמיים במשחק האחרון נגד קריית שמונה, קודם לכן הוא שמר ארבעה משחקים על רשת נקייה מול הקבוצה הזאת, שבמדעה הוא שיחק גם בעונת האליפות של קריית שמונה, אמנם לא הרבה, כמה הופעות בודדות. עוד כדור הולך לאיבוד לביתר ירושלים בצד הקדמי. אם קריית שמונה לא תפסיד כאן הערב, היא תרשום את הפתיחה הטובה ביותר אחרי 10 משחקים מזה 6 שנים. כפי שהזכרנו קודם, ב5 העונות האחרונות קריית שמונה נאלצה להסתפק בפלייאוף תחתו. גני ולוסיו עם ההתנגשות ביניהם, לוסיו עדיין סובל מזה. במשחק האחרון נגד באר שבע. זה יובל לוין, הופעת הבכורה שלו העונה. עבודה טובה של פרדו שמצליח להוציא את הכדור לטוראי. אנחנו קוראים בו טוראי או טורי? טורי. טורי, אוקיי. שחקן מצוין, יכול לשחק גם כקשר מרכזי, גם בכנף, בעיטה טובה בקו שני, תנועות טובות. יובל לוין בין ה-20, שערך, עשה כבר כמה הופעות בליגת העל במדי קריית שמונה בתחילת העונה שעברה. מסיידגו הגיע, הוא שם אותו כמגן ראשון. הנה בא הכדור טוב מאוד שלו, אבל ישר אל השוער ניצן שממהר. קדימה. פלייטר. זרגרי אוסף את הכדור מאחור. ביטון, כדור טוב. קהת מגיע לכדור הזה. לוסיו לכדור. השני, והנה ניסון פעיטה מרחוק אל המסגרת. וברדקוס חיכה לכדור כמו שצריך. תמונה יפה מאוד של פלייטר, גם ההשתלטות ישר לכיוון השער, גם שחרור הביתה בטרופקה. הסלבנק כתוב על החולצה שלו, גלאופיליו פלייטר הסלבנק, זה השם המאוד מלא שלו, אם לא החסרנו איזה עוד שם אחד או שניים. חלק משושלת הסלבנק. שאת חלקה אנחנו מכירים. אז כדי להבדיל ממנה אנחנו נקרא לו פלייטר. ככה קראו לו גם באירופה. יכול לקרוא ניסיון ראשון שלו להשיג שער ראשון עבור ביתר ירושלים. רק פה בליגה בנוער הרבה מדי קריית שמונה. שיחק עם מורי דן ולוין. קהת מנסה להחזיר את הכדור לטורה שנפגע תוך כדי התיקול. שחקני קריית שמונה מבקשים מעלי מוחמד להרחיק את הכדור. בסופו של דבר זה מגיע אל השוער ברדקוס. נראה מה קרה לטורה. מקבל פה קטנה מביטון. נראה לי יותר מדהיג, אני לא ראיתי מגע, היה משהו בשריר. אתם מתבקשים לבחור את שחקן החודש על ידי כניסה לאפליקציית ספורט אחת.
ריפלי ווינטר קולקשן עכשיו בחנויות ובאתר. לסחור בשוק ההון מכל מקום ובכל זמן, אפליקציית מסחר בשוק ההון של בנק הפועלים. ג'נודי, מובילים באלגנטיות. 8 נקודות משמונת המשחקים הראשונים, זוהי הפתיחה הגרועה השנייה של ביתר ירושלים בעשר השנים האחרונות. יותר גרוע היה לפני שנתיים, כאשר ביתר הייתה רק 5 נקודות אחרי 8 משחקים. כולם קשירים, כולם על הרגליים. לא, אני רואה שטורי עדיין מקבל טיפול, כן. טיפול בחוץ. שואה מחכה למסירה של פלייטר. פלייטר לא מוסר. עכשיו כן, קונטה, שואה. הניסיון הזה של ביתר ירושלים נסגר מהר מאוד על ידי קריית שמונה, וכהת מנקה את השטח אל השוער שלו. תורי חוזר, הוא טופל בשריר באזור הארבע ראשי, בוא נראה איך הוא התאושש. אורי דהן מריץ את הכדור קדימה, לא הכי מדויק, לוסיו לא בכיוון, בסופו של דבר גם נותן דחיפה קטנה לזהבי. זהבי פה. המחסום לא מצא חן בעיניו. פרד בינתיים עם נגיעה אחת בכדור מתחילת המשחק. גם במקרה הזה הכדור חלף על פניו מבלי שהצליח להתערב. אבל עכשיו אולי, כאשר ביתר הולכת קדימה, אבל לא מדויק, אורן ביטון. הוא בא בטענות לשוע שלא זרם עם המסירה הזאת. שוע נשאר תקוע במקום. יפה מאוד, אוף מייסטר במרכז השדה. שחקן מצוין, יכול להתפתח לקשר אחורי. משמעותי מאוד בליגת העל. עדיין לא בן 20, בסוף החודש הוא יהיה בן 20, הופמייסטר. זו עונת ליגת העל בכורה שלו, הוא פתח בכל 10 המשחקים של קריית שמונה. זהו סמואל בראון, עוקץ תוך כדי המאבק על הכדור, ושומע את השריקה של שניר לב. גם בראון, שילוב בינו לבין הופמייסטר הוא טוב, הופמייסטר תמיד נשאר יותר מאחור, בראון יוצא קדימה, הפעם הוא פשוט התעסק עם האיש הלא נכון, אלי מוחמד, שמאוד קשה לעבור אותו בכדרור, היה חייב לשחרר את הכדור שמאלה. רואים שגם שואה וגם פלייטר משחקים ממש על קו ההגנה, כך שלביתר יש חיסרון של שחקן באמצע, ויהיה לה קשה להניע כדור בצורה מסודרת, אלא כמו שהיא עושה עכשיו, יצטרך לעשות את זה בדילוגים. אלי מוחמד. קונטה. דגני. נעשה כדור עומק לשוע, וגם זה לא הולך. אנסה. הופמייסטר. אומר את השם הופמייסטר, זה נדמה לי שאני משדר את לברקוזן, אבל הוא בקריית שמונה, והוא אחד מהצעירים הטובים שלה. הנה אחד הצעירים הטובים של ביתר ירושלים, פרדו, עם עובדת כיסוי טובה. בן שמעון, יש כאן עבירה של קונטה. תורי לוקח את הכדור כששני הבלמים עולים, קריית שמונה מכניסה כדורים לרחבה גם מ-45 מטר. הכדור מקפץ פעם אחת ולא מטעה את איתמר ניצן. אורן ביטון, 28 הופעות בקריית שמונה לפני שעבר לבאר שבע. ורד נשאר בלי הכדור גם הפעם.
הקבוצה של דראפיץ' עם שלושה הפסדי ליגה רצופים. זו פעם ראשונה שקורה לה מאז הפלייאוף ב-2016. אז היא גם הגיעה לארבעה הפסדים רצופים. פרדו מחפש את הכדור והכוון מסמן לעבירה. פעם שנייה שפרדו בהרכב הפותח של ביתר העונה. כדור ארוך של דהן, פעם קונטה בצד הנכון מבחינתו של העבירה. לאנסה, כשהוא באוויר, אנסה נכנס מתחתיו, ואז הוא נחת על הגב התחתון, הנה אנחנו נראה עכשיו. אנסה לא עשה פה. הוא לא עשה פה שום דבר. זה העבירה, כי הוא התכופף, וברגע שהוא התכופף, קונטה נפל מעליו, וחטף בגב התחתון. קונטה צריך לחוס על עצמו, כי הוא לא תזמן נכון את הגעל הכדור. לא עשה שום דבר מכוון כאן. כן, נכון. אנסה. שכואב, מתעצבן קצת. לא היה פה משהו חריג. קוטה כבר על הרגליים, בא לקבל את הכדור החוזר, פלייטר מסמן באמצע הרחבה, ולידן נחמיאס בשקט בתוך הרחבה שלו. זרגרי. הופמייסטר. לא מגיע יובל לוין. חוזר מהשאלה ברמת השרון. יובל לוין. בידן צריך להחליט מה היא עושה. או שהיא מניעה כדור ואז היא צריך לשלוח את שואה עדיף, אבל לא את פלייטר לאחור, אחד משני החלוצים כדי לעשות, לייצר יתרון בקישור. או שהיא מדלגת ומתנפלת על הכדור השני. כרגע היא לא שם ולא שם, ולכן מאוד קשה לייצר מצבים. זרגרי, שחוזר לשחק היום אחרי חודש וחצי שלא שיחק. לפני שבוע מלאו לו 18. זהו זהבי. שוב זרגרי. ביטון לא בנבדל והוא מוריד את הכדור מצוין, אבל לא מצליח לשמור אותו. איזו הזדמנות נהדרת פתאום עם החדירה הזאת לתוך הרחבה. איזו מסירה אדירה של זרגרי, שרון הכי גדול שגדל במחלקת הנוער של ביתר ב-15 שנה, אפילו ב-10 שנים האחרונות, רגל שמאל נהדרת, משחק עם המון ביטחון, בא, פותח, מזהה את התנועה, מסירה בתזמון מצוין, בקצב מצוין. את הכדור ברח לביטון, היה חייב ניסה כמובן, היה חייב לעצור אותו הרבה יותר קרוב לרגל. שימו לב לבחור הזה מספר 6, מתפתח פה קשר אחורי ברמה מאוד גבוהה. הגיע הזמן שמבית וגן יצמח כבר איזשהו כוכב. הוא שחקן, נכון, הוא לא ייתן הרבה גולים, אבל הוא שחקן נהדר. קריית שמונה, להזכיר לכם, פתחה את העונה עם 7 משחקים ללא הפסד. אבל היא נוצחה בשניים האחרונים, שבהם היא גם ספגה 5 שערים לעומת 2 בלבד שהיא ספגה באותם 7 משחקים ללא הפסד. רועי קהת במרכז התמונה, חזר לקריית שמונה אחרי 5 שנים. לוסיו ושריקה לנגיעת יד. ביתר מצודדת מאוד חזק בכדורי חוץ, ולכן ורד, שכמובן נוגע פה ביד, מעמדת הכנף הימני, הגיע 10 מטר מקו האורך בצד שמאל. 21 דקות, בטדי, בקריית שמונה ערוכה לכדור חופשי. גם השוער ניצן ערוך כמובן.
בן שמעון מסתובב לאחור, מקבל הוראות מהספסל. זה תפור לרגל שמאל שלו. שניים בחומה של ביתר. אחרי כל ההכנות, זה מה שיוצא. ביתר רצה קדימה, אבל לפני קונטה יש רק שחקן אחד וקוראים לו פלייטר. ובכל מקרה הוא נבלם לחוץ. אנסה חוזר בזמן. של דגני ביטון פרדו דוריה של ירושלים עלי מוחמד כהת מחזיר את הכדור למוחמד ששוב מחזיר אותו לקריית שמונה ועכשיו זהו לוסיו נראה איך קריית שמונה מצליחה להתמודד בהתקפה מהירה. לוסיו מנסה עם מעקב, לא הייתי ממליץ לו, וביתר ירושלים מנצלת את זה כדי לצאת ליתר דיוק, כך היא מקווה, הרבה יותר מדויק מאשר קודם. בינתיים זה נראה טוב, פרדו בצד שמאל, פלייטר וביטון נכנסים לרחבה כאשר ורד מצטרף אליהם, אבל הכדור כבר אצל הלבנים. והלבן התורן שמוליך את הכדור הוא רוי כהת. מבקש מאנסה להיכנס פנימה, מסתפק בסופו של דבר בכדור קצר לבן שמעון. ורד, מרים את הראש, שוב, רק שחקן אחד מעבר לקו האמצע. זה רק שחקן אחד שביתר ירושלים, עכשיו שועה מצטרף. פלייטר מקבל לדעתי בנבדל, בכל מקרה הצלה נהדרת של השוער ברטקוס, והנה גם בא הדגל בנבדל. היינו פה סדרה של שלושה מעברים שבסופם ורד מוסר באיחור קטן לפלייטר שהיה מעט מאחורי אורי דהן דווקא לביתר זה טוב משחק מעברים עם היכולת מסירה גם של ורד גם של שוע המהירות של פלייטר והתנועה של פרדו המשחק מסודר כמו שאמרתי הרבה יותר קשה לה כי יש לה רק שני שחקנים באמצע ואם ורד לא יעשה בו לעשות שלישייה תתקשה להניע כדור. זה משחק העונה, לברקוזן נגד ביין, שבת 7:20. כאן בטדי סוגרים עוד מעט 25 דקות ומחפשים את השער הראשון. מפגש הליגה ה-30 בין שתי הקבוצות האלה, יש שוויון כמעט מוחלט ב-29 המשחקים הקודמים, 10 ניצחונות לכל קבוצה, שער אחד יותר לביתר ירושלים מאשר לקריית שמונה, שוויון כמעט מוחלט במאזן הליגה בין שתי הקבוצות האלה. ביתר שינתה לגמרי את הסגנון, זה לא רק השינוי מערך, היא גם לא לוחצת ממש גבוה, מסתדרת בשליש המרכזי. שוב, אני חושב שזה משרת אותה יותר כביהלום, הייתה לה בעיה חמורה בכיסוי של האגפים, בגלל שחלק מהשחקנים שלה לא יכולים לחסות מרחקים גדולים, אבל היא עדיין צריכה למצוא פתרון להנעת הכדור. זה נראה טוב, אנסה מכניס אבל מכניס לא טוב, הופמייסטר אוסף את זה מאחור. שוב ניסיון של אנסה, יש לו 4 חברים בתוך הרחבה ואחד מהם עם מהלך נפלא, בראון תוך כדי תנועה לשמאל, מצליח להוריד את הכדור ולבעוט אותו לעבר המסגרת אבל זה כבר שייך להיסטוריה כי ביתר ירושלים בינתיים מאבדת עוד כדור במחצית המגרש של קריית שמונה תורה אנסה החליט שלא לוקח את הביתה לשער ובטח מצטער על כך.
נגיד ככה, אבוי על ההחלטה הזאת. אנחנו רואים את סמואל בראון שכל הזמן מצטרף לרחבה, ארבעה שחקנים ברחבה, תראה איך בראון מתגנב יפה מאחור, הולך עם הרגל הרחוקה, מה שקצת תקשה אליו, כי הוא צריך לסובב ממש את הגוף. הזווית הייתה קשה ולכן הכדור היה גם מאוד חלש, אבל ההצטרפות והפעולה הייתה טובה. היה קרוב מאוד לשער הליגה השני שלו, את הראשון הוא השיג בסכנין לפני שנתיים. סמואל בראון הוא אחד מהבקרים של רפואה, גם הוא פתח בכל תשעת משחקי הליגה, עשרת משחקי הליגה, כולל היום העונה. שופט מחליף כמה מילים עם זהבי, ועכשיו יובל לוין יוכל להכניס את הכדור בחזרה למשחק. לוסיו. לוין. התרגיל הזה כמעט עובד, אבל שוב זהבי הוא זה שלא נותן. יובל לוין. מייסטר. קפטן נחמיאס. כדור חזק מדי. זהבי. זרגרי. שוב זהבי. עלי מוחמד. הבחור לא מוסר. זה כבר החיסרון שלו. הבחור אוהב יותר מדי את הכדור, ועד שהוא מחליט מה לעשות איתו, ביתר מאבדת פה הזדמנויות. כן, וזה בטח מיותר באזור מחצית המגרש ששם... בינתיים פרדו, כדור שנראה מבוזבז, נחמיאס מרחיק, וקריית שמונה לא יכולה להפתיע את ביתר במתפרצת, יש יותר מדי שחקנים בשחור שם. קונטה. זרגרי. גני. גני רץ מהר מאוד כדי לסגור את השטח, אבל הוא יכול להירגע. לוסיו מאבד את הכדור. זרגרי. ורד, מוחמד, מאבד יותר מדי כדורים מוחמד היום. עכשיו הזדמנות לקריית שמונה לצאת עם ארבעה על ארבעה. ולא, זה לא לוסיו, זה טורי שנכנס לתוך הרחבה ומועד תוך כדי הניסיון לבעוט. זה נגמר בכדור חוץ להגנת ביתר. שחקן החודש, מי הוא? אתם מחליטים, אפליקציה ספורט אחת. שילמתי, גם אני שילמתי. שילמתם כפול? לחיסכון בכפילויות בביטוחי הבריאות, מדיהו. לקוחות לאומי, משלמים בנייד ומקבלים החזר בגובה 10% על הקניות עד סוף השנה. השחקן מבזבז זמן. השליח לא, 30 דקות והפיצה אצלכם. דומיוס פיצה.
שוב ירושלים יוצאת קדימה, ושוב שואה נשאר בלי הכדור. הופמייסטר, זו עבירה, אבל כמובן יש יתרון לקריית שמונה. את היתרון הזה מבטל דגני בעצירה טובה. דגני הולך קדימה וגם נותן כדור טוב לשואה. עכשיו שאלה מה שואה יעשה עם הכדור. שלושה מהחברים שלו באים, מצטרפים אליו. פרדו, הטעיה, ביטה לעבר השאר, אין, יש חסימה, והכדור הזה היה מיועד לביטון. הביתר ירושלים רוצה, מנסה, עכשיו זה היה התחלה טובה, סיום לא כל כך. כן, היא משאירה ארבעה שחקנים למעלה, ואז קריית שמונה, כל פעם שהיא תאבד כדור בצורה לא אחראית, יהיה ארבעה על ארבעה, מה זה המצב בדיוק שהיה עכשיו, אבל פרדו התעכב יותר מדי עם הכדור. לא, הוא גם קיבל חסימה משלושה שחקני קריית שמונה, נחסם. אני צריך לחפש חלון לביתה, ברגע שהוא הסתובב ואיתה והסתובב ואיתה, הוא נתקע. מה שקרה לו גם עכשיו. כן. דורי. לוסיו. עכשיו זה ארבעה של קריית שמונה, אבל אחד קונטה מעיף את הכדור. לא מגיע, קונטה כן. נחמיאס. נחמיאס לא מזמן חשם את הדקה הראשונה שלו במדעי הנבחרת, הניצחון ההירואי בסלובקיה. קונטה שוב מגיע, עושה את הגלישה. בספק אם הוא נגע בכדור. גם קונטה בספק. אנסה. הופמייסטר. וואו. אתה יודע, מפה הזווית של הביתה יחד עם ההתעופפות של ניצן, זה נראה כאילו עוד רגע אנחנו קמים וצועקים גול, אבל זה לא היה ככה. אבל הפעולה יפה, הופמייסטר גם משתחרר. רחוק מהמסגרת. גם משתחרר נהדר לרגל שמאל החזקה שלו, זה מה שביתר צריכה לדעת, שהוא שמאלי ולסגור לו את הרגל הזאת, וגם שחרר ביתה מקו שני, שבפעם הבאה תכריח שחקן לצאת אליו, ואז אולי תפתח לו אופציית מסירה. עלי מוחמד. זהבי. מוחמד. צריך להיכנס טוב בין שניים. שואה נותן ורץ כדי לקבל פעם נוספת, אבל ורד הוא זה שמקבל בצד ימין. ורד מכניס לשואה, שואה, שואה, ופלייטר 1-0. שואה לרגע עשה רושם כאילו מאבד את הראש, מאבד את הכדור, בסופו של דבר עשה את הדבר הנכון, נתן לפלייטר, ופלייטר מכניע את פרטחוס שלא זז, 1-0 ירושלים. כן, וביתר ירושלים חוגגת במצב המשמעותי הראשון שלה, וזה הגיע בזכות עידן ורד. היא משאירה 4-4 למעלה. דיברנו על זה, קריית שמונה לא מספיקה להביא עזרה, והיא חייבת להביא אותה באחד או בשני הקשרים האחוריים, או באחד משחקני הכנף. אנחנו רואים 4-4 בסיטואציה הזאת, וזאת ברגע שוורד מוצר לשואה שמבטל את נחמיאס, אז נוצר מצב של 3-2. שואה בפרגון יוצא מן הכלל, נותן לפלייטר, למרות שהוא יכל להסתובב ולבעוט בשמאל. הנה הוא מזיז לו את הכדור, פלייטר משתלט, ומהמקום, בשקט, לא באלימות, נגד התנועה של ברטקוס. יופי של שער של פלייטר, יופי של שער בכורה, הבחור הצעיר הזה במדע בית ירושלים. אני לא יודע אם אתה תאמין לי, אבל ברגע שוורד קיבל את הכדור והתחיל את הכניסה מהימין לאמצע, אמרתי לעצמי, לא שיתפתי אותך ואת הקהל, הולך להיות פה גול. אבל השפו הגדול בשער מגיע למבשל ולפרגון שלו. כן, ובעניין הזה קובי רפואה חייב לתת את הדעת על זה שביתר משאירה 4-4 מקדימה, או אחד הקשרים חייב לעשות יתרון מספרי, או אחד משחקני הכנף חייב לעזור למגן שהכדור בצד, אחרת כל כדור לאמצע ותנועה לא נכונה של שחקן הגנה תייצר מצב לביתר. גם במשחק האחרון שלה נגד באר שבע, ביתר הובילה 1-0 והפסידה בסיום, אז זה קצת מוקדם מדי לשמוח.
מה גם שקריית שמונה הולכת עכשיו לכדור קרן, שניים נופלים ברחבה, אחד מהם זה קפטן נחמיאס. זה אבי שמשתמש המון בידיים בשמירות שלו, תכף נראה אם זה ייבדק. אני חושב שנחמיאס נפל עוד לפני שזה אבי הספיק לתפוס אותו. זה נבדק. שקריית שמונה עושה בקרנות, היא עומדת בטור, כדי למנוע בעצם מגע ישיר בין המגן לבין הנוקחים הטובים, שבדרך כלל הם עומדים באמצע הטור. בוא נראה. יש פה משיכת חולצה. אבל כמו שאמרתי, זה לא הסיבה לנפילה, ולכן המשחק נמשך. יש החלטה של עבר, שאין מקום לשרוק לפנדל. זה כדור של ניצן, שהיה אמור להגיע לשוע. קונטה. מוחמד. זהבי. שמונה, כן, אתם בעניין ההחלטה של עבר, אתם צריכים לענות אם ההחלטה למחזר את המהלך הייתה נכונה. בזמן שהשופט ממחזר את המהלך, אתם יכולים למחזר אריזות בפח הכתום. תמיר. קריית שמונה לא הצליחה לנצח בכל 30 המשחקים האחרונים שבהם היא ספגה את השער הראשון, את המהפך האחרון היא עשתה רק לפני שנתיים. משחק נגד חדרה, ספגה את השער הראשון וניצחה. הרבה זמן עבר מאז שקריית שמונה הצליחה להפוך פיגור לניצחון. פרדו עוצר את הכדור מעבר לקו. הספסל יושבים היום גבוה מהרגיל, ממש באמצע היציע, אולי זה בגלל הגשם השוטף שירד כאן קודם לכן. זה כל כך גבוה שהם לא צריכים חימום, עד שהם יגיעו לספסל זה כבר חימום. כן. כל המדרגות האלה. אתה מספר לי, אני עליתי את המדרגות האלה. אני חושב שהורדתי קילו. מרגע שהגעתי לטדי עד שהגעתי לעמדת השידור. בראון, שוב, ננסה, אני לא יודע אם הוא יהיה שחקן החודש, אבל אתם מחליטים ובוחרים אפליקציה ספורט אחרת. ביקיור לייזר, גם אני טיפלתי וזה עובד. ביקיור לייזר. הוכח מחקרית כי יעיל בהפחתת כאבים. ואז גיליתי שהתשלומים היו עם ריבית. גם מזגנים לא קונים סתם, בודקים בעלם. עלם. לקוחות דיסקונט, אתם בבית, אנחנו בדיגיטל. ניפגש באפליקציה ובאתר. 5 דקות להפסקה. ביתר ירושלים שצברה נקודה אחת בלבד בחמשת המשחקים האחרונים. בידרון, היא רוצה להגדיל אותו. אבל לא כך. קונטה, 4 שחקנים שלך בתוך הרחבה. מה זה הכדור הזה? החלטה רעה שלו, חוסר רגש מוחלט במסירה. טוב, זאת עבירה שזהבי, שגם מקבל צהוב. כבר צהוב מצטבר. זהבי כבר קיבל שיחות בסניר לוי, הפעם הוא עצר במכוון התקפת מעבר ולכן הוא קיבל את הצהוב. שנראה. כן, לא הולך בכלל לכדור. כן.
ארבעה שחקנים שקריית שמונה מחכים בתוך הרחבה. הופמייסטר אוסף את זה מאחור. זה דור ששום שחקן של ביתר לא יגיע. ביטון, הלכה הזאת מחזירה את הכדור ללבנים של קריית שמונה. זהו לוין. אנסה. דהן. בן שמעון. בראון. דורא. קהט מוריד את זה. לוין. ברגע חשבתי שהוא מתפתל לבעוט מכאן לשער. ניסה הרמה, עוד ניסיון אחד של קהט, וזה נגמר בחוץ. בקריית שמונה צריכים... רענן, יש לך עדכון על עידן ורד? כן, דיברנו על הלחץ בתחילת המשחק, אז אחרי השער שכובשת ביתר, עידן ורד פשוט משחרר כאן צרכה לשמיים ונשכב על הדשא, ונראה שככה ירדו לו ככה כמה אבנים מהכתפיים אחרי הגול הזה. קריית שמונה צריכה לחוס על עצמה מאוד, לא בגלל שעידן ורד ירדו לו אבנים מהכתפיים, והנה המהלך של הגול שהוא אותו התחיל עם קצב גבוה, עם פס והמשך תנועה, המשך הבישול והסיום, בישול של שואה והסיום של פלייטר, הנה ההקלה של ורד, אלא בגלל שהיא מגיעה להמון מצבים ברחבה, היא מצליחה לצרף שחקנים, אבל הפעולה האחרונה, האם זה המסירה, האם זה הביתה, כל כך לא איכותיים, מתסכל מאוד את קובי רפואה על הספסל. כדור חוץ לביתר ירושלים, שתי דקות להפסקה. אני רוצה להזכיר לכם שזהו משחק השלמה, ובסוף השבוע יש מחזור מלא. אנחנו בהפסקה נדבר על חלק מהמשחקים שצפויים לנו במחזור הבא. בינתיים שואה מקבל. וזה הולך לקרן. וקונטה בתוך הרחבה יחד עם עוד שחקנים של ביתר. זהבי מנסה להגיע. דגני מעדיף ללכת לשוער שלו. קהט. לוסיו. תוספת זמן למחצית הראשונה. זה אוהב לאוף מייסטר על זה, על המרפק, לאלי מוחמד בניסיון הגעה לכדור עם הראש. נראה עכשיו את שליחת היד לפלייטר כמובן, מרפק. אני לא יודע. מה? המרפק פגע בראש, הוא לא יכול להיקפה, נכון. אין כאן תנועה מכוונת. אין פה כוונה, אבל הראש הפלייטר... בוא נגיד שאם הייתה כוונה זה יכול להיות אפילו כרטיס אדום. מסכים איתך, לכן זה רק צור. כן. זה לא, לא יודע. נראה כמו תנועה טבעית של עלייה לכדור. היד הוא שתה קדימה. לא... זיזה, יכול להיות שהוא גם לא ראה את פלייטר, בכל מקרה הוא פגע בו וקיבל צור. פרדו. ניסיון אחרון של ביתר ירושלים במחצית הזאת להגדיל את התוצאה. פרדו ממשיך את הדרך. שהאיש הזה פותח בספרינט. יש לו רגליים ארוכות ומהירות. של ורד ששווה כרטיס צהוב. קיבל? לא, לא קיבל. לא קיבל, ויורדים להפסקה. ורד כועס, הוא פגע בכדור, אבל היה משחק מסוכן, וביתר יורדת להפסקה. בפעם השנייה עונה ביתרון, זה מעודד מבחינתה. צריך לזכור שבפעם הקודמת היא הפסידה את המשחק, אז לדרפיק וברדה עדיין יש עוד הרבה עבודה כדי להביא 3 נקודות לביתר.
ולפני שנתחיל את המחצית השנייה, אורי, משהו בקשר למאמן, הם החליפו עוד פעם בדקות האחרונות? החליפו, ראית? כן, ממש ככה. אז קודם כל, אני מתנצל, אורי גוטמן הודיע שהוא נשאר בנס ציונה, ואני חושב שהוא עשה בשכל, ולכן בני יהודה עדיין עם אדרי על הקווים. מחצית שנייה, קריית שמונה, תנסה לכבוש כאן. זה לא כל כך הולך לה בזמן האחרון, יש לה שער ליגה אחד בלבד בשלושת המחזרים האחרונים. ביתר ירושלים, לעומת זאת, שלהזכיר לכם, צברה עד הערב 4 נקודות בלבד בבית. רק סכנין צברה פחות נקודות ביתיות ממנה, אבל ביתר מובילה כאן ולא תוותר בקלות. אנסה, מפסיד את הכדור. דגני. מיאס מחזיר את הכדור ללבנים. דורה. אנסה. לוסיו. בכל מקרה הכדור עבר את הקו. לוסיו מסתכל על החברים שלו ואומר, אני לבד לא יכול לעשות את זה. נכון, וגם לוסיו כמובן בורח הצידה, אבל זו טעות, כי אף אחד לא נכנס לקורן למרכז. הוא היה גם בנבדל בתחילת המהלך. הנה הנבדל. אבל קובי רפואה, אם הוא רוצה לחזור למשחק, הוא צריך הרבה יותר איקאה. הוא צריך לייצר לו את היתרון בקישור. הוא צריך לעשות את התנועות לרחבה על האזורים של לוסיו מפנה שהוא כן יוצא הצידה. ובינתיים הוא לא מספיק דומיננטי במשחק. שקל עבירה של ביטון. אני רוצה להזכיר לכם שבניגוד לרוב קבוצות ליגת העל, ביתר ירושלים משחקת היום לראשונה אחרי שלא שיחקה 10 ימים. זה בין השאר בגלל ביטול המשחק שלה נגד סכנין. ורד. השעה הזאת של זרגרי תעלה לו בכרטיס צהוב. אני לא בטוח. כן? זאת אומרת. אני בטוח שהוא קיבל צהוב, אבל לא בטוח שמגיע לו. אני ממש לא בטוח, ממש נקי, זה בקושי עבירה. כן, אבל השופטים מסתכלים על זה, הגישה. אבל הוא לא הלך עם הרגליים קדימה. הוא דווקא דחף את ה... אתה יודע, הלך עם הרגליים אחורה. אני חושב שהוא... קופח כאן זרגרי, ובואו נקווה שזה לא יהיה משמעותי. הוא עשה גליץ', גם אני לא מצדיק את זה, אבל אני פשוט מסביר לך מה השופטים חושבים. הם רואים גליץ', הם באופן אוטומטי שולפים את הצהוב. עכשיו יש לו משחק מצוין, אני מקווה בשבילו שזה לא יפגע בו. הוא מאוד משמעותי במערך של דראפיץ' בברדה, כי מוחמד הוא זה שיוצא קדימה, והוא נשאר לחפות מאחור לפני הבלמים. פתאום מגיע ראשון. פרדו, הכדור... בחוץ, ויהיה של קריית שמונה. לוין. קהת נלחם על הכדור הזה, אבל מפסיד אותו. ולוקח אותו בכל זאת, לוסיו. עכשיו ורד, מהר עם המסירה. פלייטר לא מספיק מהר כדי להשיג את הכדור הזה. מהיר בן שמעון. הקורבן הוא אופמייסטר. לא ספק משחק מסוכן של ורד. לאופמייסטר כבר שלום. אז תגיד לי, פה צהוב. מסכים איתך, שוב. מסכים איתך. שם צהוב, אז פה צהוב.
קריית שמונה מנסה להגיע לרחבה של ניצן, בינתיים ללא הצלחה. ביטון מחפש את שואה, ו... אני חושב שפליידר היה בנבדל, אבל בכל מקרה הכדור כבר לא של ביתר. קריית שמונה לא מוצאת פתרונות התקפיים, היא גם תקועה בהתקפה. בעיקר גם ששני המגנים שלה כמעט ולא תומכים, וגם כשהם יוצאים זה מאוד לא מדויק, אז אין לה כמעט משחק אגפים, ובאמצע ביתר מצליחה להסתדר איתם. מכניסה את ורד עמוק פנימה כדי לייצר יתרון, וגם פרדו חוזר יפה להגנה. פופמייסטר. הכדור הזה עושה את דרכו לצומת גילו עכשיו. ואתם עושים את דרככם לאפליקציה של ספורט אחת כדי לבחור את השחקן המנצח. תתעוררו על הפנסיה שלכם. הצטרפו לאלצ'ול השחם, הפנסיה הנבחרת. מתלבט אם זה הזמן להשקיע? Advise me בבינלאומי. המלצות השקעה מותאמות אישית באפליקציה. ורד נכנס טוב, אבל שניים חוסמים אותו. ורד מתעשת, לוקח חזרה את הכדור. קונטה. מפלס דרך. וויאר כי טוב, ומנסה להכניס כדור מצוין. פלייטר שוב! אבל שוב, הוא עם הראש למטה, עם קבלת החלטות איטית, והכדור נשדד ממנו, ופתאום דואג לכך שזה לא יהפוך להתקפה של קריית שמונה. קובי רפואה כבר מחפש שינוי ומכין את רוצ'ט, כי הוא מרגיש שהאמצע שלו מאוד רך, לא מצטרף קדימה, התלות שלו ושלושת השחקנים הזרים מקדימה היא גדולה ואין להם הצטרפות, לכן הוא לא מסוכן לשער, וזו הסיבה שרוצ'ט ייכנס. ניסתה דינמיות במרכז השדה. קונטה, שואה. שואה רוצה את הכדור בחזרה, אבל טוב יותר למסור לקונטה, וזה מה שאלי מוחמד עושה. קונטה מחזיר לוורד. וורד לא מאמין בביתה מרחוק, ומי שלוקח את הביתה בסופו של דבר הוא פרדו. ועכשיו יעשה החילוף כאשר הופמייסטר יצא. שוב, הילוך החוזר שלך. כן, מהלך יפה מאוד של ביתה, גם ההחלטה של קונטה. הפרגון של ורד, עושה נכון פרדו שהולך עם הפס, אבל נכנס מתחת, יותר מדי מתחת לכדור, הופמייסטר יוצא, הנה ורד מודה בנשיקה. חנן? כן, אדריאן רוצ'ט הוא זה שנכנס במקום הופמייסטר, ואנחנו רק 7 דקות בתוך המחצית, כמעט 8, קובי רפואה לא מפסיק לצרוח על השחקנים שלו, לצאת קדימה ולהפסיק לאבד כדורים. כן, ואז מה שאומר שבראון הופך להיות הקשר ה... קשר אחורי בצד שמאל, קיאט יורד מדרגה ורוצ'ט ישחק מאחורי שלישיית הזרים מקדימה. כדור עדיין של ביתר למרות הניסיונות של קריית שמונה לעצור אותה. ורד עם פס לתוך הרחבה וזה נגמר בקרן. ובנחמיאס שכנראה מתח שריר תוך כדי הגישה אל הכדור. מקווה שזה לא משהו בברך. כן, מקווה סתם. שזה לא משהו בברך, שהרגל שלו שם נתקעה. כן, אוי, כן, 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 זה לא פתיחת שריר, זה הברך. הרגל, שדווקא זאת שהולכת לכדור, היא נתקעת בדשא, ואז שהוא ממשיך עם הרגל השנייה, הרגל מגיעה למצב לא טבעי. זה תמונת... שפחות אוהבים לראות בקריית שמונה. כן, יש עוד דבר שפחות אוהבים לראות בביתר. מה זה, רענן? אז יש לנו גם דיווח רפואי מביתר. אור זהבי פונה אל הספסל לפני מספר שניות, אומר, נתפס לי הגב התחתון. שואל אותו עכשיו שי ברדה, אתה יכול להמשיך? זהבי אומר לו, בינתיים אני יכול להמשיך, אבל ברדה וסלובו פה מתייעצים ביניהם האם לעשות חילוף כבר עכשיו או לחכות לאור זהבי. תודה רענן. זהבי לפחות על הרגליים, אני רואה... נחמיאס עושה את דרכו החוצה, קפטן של קריית שמונה, ובלעדיו ביתר ירושלים תיקח את כדור הקרן.
ביטון. הכדור הזה לצאת. נחמיאס חוזר. זה משמח, כי לא נראה את הדוב, הוא קצת מושך רגל. אני מקווה שלאט לאט הוא יתחמם ויחזור לאיתן. קונטה. קרן. ורד משאיר את הכדור לביטון. ביטון עם כדור קרן לתוך תיבת החמש. ניצן מחכה מחוץ הרחבה. שולח את שועה, שועה מוותר מהר על הניסיון להשיג את הכדור הזה. עוד שחקן בביתר ירושלים שיערוך את הופעת הבכורה שלו העונה, וזהו תמיר עדי. בינתיים שועה מסתבך מול שני שחקני קריית שמונה ומסמן עוד כדור קרן לירושלים. אתה מכין גם את אדרי? עדוף כפול? הפעם זה עוברת שייקח ברגל ימין את כדור הקרן. וזה... לרגע שמענו הוא מהספסל של ביתר. פרדו עם עוד ניסיון לעשות כאן את ה-2-0. ניסיון יפה של פרדו. פרדו בכדור החוזר, כדור נעדף אליו, הוא עם הפס, מנסה... במסגרת בנקוש לא יכול להגיע, ניסיון יפה של פרדו. אם זה במסגרת, זה אחד השערים היפים והחכמים. רענן, ספר לנו על החילוף הכפול. חילוף כפול בביתר, אז פלייטר וזרגרי, שני שחקנים שחזרו לשחק אחרי תקופה שהם לא שיחקו, יפנו עכשיו את מקומם, שלום אדרי ותמיר עדי ייכנסו. בעצם חילוף שהיה מתוכנן כבר מתחילת המשחק, גם פלייטר וגם זרגרי תוכננו לשחק 55-60 דקות, והנה עכשיו מתבצע החילוף הזה. אני חושב שזרגרי זה גם הצהוב, זה לא רק זה, הוא צעיר, הוא לבד באמצע. פלייטר יכול להיות, שניהם יכולים להיות מרוצים, אני חושב שניהם היה משחק טוב, תכף נראה מה זה אומר מבחינת המערך. כן, אדרי נכנס מאחורי החלוץ, בעצם זה הופך את ביתר לסוג של 4-3-3, לא 4-4-2 כמו שהיה קודם, שועה הוא החלוץ הבודד. ורד עובר ימינה, פרדו שמאלה, ומוחמד יהיה באמצע יחד עם תמיר עדי. ואמיר בן שמעון. ניקח את הכדור החופשי לקריית שמונה, כאשר אנחנו 13 דקות בתוך המחצית השנייה. שועה דוהר קדימה, אדרי מקבל, אבל לא מצליח להמשיך. עכשיו ורד, אבל השופט מסמן שם עבירה על שחקן קריית שמונה וגם יוציא צהוב לאדרי. אחד הצהובים המהירים. וואו, אולי קצת יותר מצהוב. הדריכה על התאומים. צהוב כהה. אבל כהת על הרגליים כאילו שום דבר לא קרה. לדעתי זה נבדק. לא, דריכה הוא התאושש, אבל יש פה דריכה לא טובה של אדרי. האם עבר בודק את זה? כן.
האם שווה כאן כרטיס אדום זה... לאדרי, ומה שיהפוך לאולי האדום המהיר ביותר ב... לפחות בהיסטוריה של ביתר ירושלים? זה לא קרוב לכדור. זה דריכה על התאום, תשמע, זה גם מסוכן, כי אם הרגל שלו, הכף רגל הייתה נתקעת בדשא, זה יכל לגרום נזק לברך. ורד מדבר עם סניר לוי, אבל... אז אתם נכנסים לאפליקציה ועונים האם ההחלטה למחזר את המהלך הזה הייתה נכונה. בזמן שהשופט ממחזר את המהלך, אתם יכולים למחזר אריזות בפח הכתום. תמיר. רק זה חסר לביתר ירושלים לאבד עכשיו שחקן במצב הזה. למה אדרי עשה את זה? פשוט לא ברור. כדור לו באזור. שום ניסיון ללכת לכדור. האם סניר לוי... כן, הנה קיבלנו תשובה, הוא ילך לראות בעצמו. אדרי בבעיה. פה כדור באזור המשוער. לא ברור למה אדרי ככה דורך לו בצורה כזאת, אלא זה מסוכן מאוד. אדרי בבעיה, שתי דקות על המגרש. יכול להיות ששתי הדקות האחרונות שלו. לא, הוא היה בערך דקה עד שהוא ביצע את העבירה. עברו ארבע דקות מאז שהעבר והשופט מתפלפלים ומנסים להגיע להחלטה. האם להשאיר את ביתר ירושלים בעשרה שחקנים, 30 דקות לסיום. זה אדום, צר לי. לא יודע למה לזה כוח כל כך הרבה זמן. כי אולי הם חושבים אחרת. אולי סניר לוי חושב אחרת, אולי אוהד אסולין חושב אחרת, אולי שניהם חושבים אחרת, אבל מה שכן הם חושבים. עכשיו יש החלטה. אין צהוב, יש אדום. החלטה נכונה. אז זהו, שלום אדרי קם מהספסל, במהלך הראשון שהוא מעורב, הוא עושה את העבירה הזאת, שאחרי דקות ארוכות של התלבטות, השופטים, גם סניר לוי וגם אוהד אסולין בעבר, מחליטים שזה שווה כרטיס אדום. החלטה נכונה, לקח קצת יותר מדי זמן, אבל בשורה התחתונה, הכי חשוב שההחלטה הנכונה התקבלה, וביתר, פשוט סיבכה את עצמה לריק עם האדרי, פשוט סיבך אותה עם החלטה. פשוט טעות פטלית. לא ברור למה הוא עשה את זה. ביתר עוברת ל-4-4-1 עכשיו, רק שועה מקדימה, שני קווי 4. רציתי לומר שקודם שאנשי ביתר קיבלו בשוויון נפש את ההחלטה הזאת, אבל זה לא מה שקורה לברדה כרגע. אתה יודע, בדרך כלל יש התנפלות על השופט, אבל לא הייתה עוד לפני ההליכה אל המוניטור ורד כהרגלו, בעצם מתוקף תפקידו של קפטן ניסה להגיד משהו לשופט. אבל זה מה יש, הנקודה האדומה מופיעה מעל השם של ביתר, וזה אומר שהיא בעשרה שחקנים, והיא תצטרך להגן בחירוף נפש על היתרון שלה עם עשרת השחקנים האלה. ינסו דרפיץ' וברדה לדחוף את קו ההגנה כמה שיותר קדימה, כדי לא להתגונן ממש נמוך ליד הרחבה, וקריית שמונה מצידה תנסה להניע את הכדור הרבה יותר בהר. גם קובי רפואה שיש לו את חליחל ושקר על הספסל, אולי יחשוב על עוד שינוי ולוותר אולי על קשר כדי להכניס עוד שחקן לחלק הקדמי. בראון. זה בעצם מה שנראה בכמעט 30 דקות שנותרו לנו למשחק הזה. תנועה חד סטרית לכיוון שמאל. קריית שמונה מחפשת את השוויון. את הירושלים מגינה על היתרון
רוצ'ט. כדור הולך אל בן שמעון. נחמיאס מנסה להכניס את אנסה. אנסה סוגר מרחק עם המהירות שלו. שוב, פה אין בכלל ספק, זה הלך רע מאוד של אדרי, לא כל כך ברור לי למה הוא עשה את זה. הנה פה ארבע דקות לקח לקבל את ההחלטה הזאת, תאמין, גם פה יותר מדי זמן, מעט פחות מארבע דקות, אדרי כועס, אבל הוא עובד כאן בעמוד, אתה יודע, תוסכל מאוד. אני מניח שהוא גם בעיקר כועס על עצמו. נכון. הוא מנסה לשחזר למה הוא בעצם עשה את הדבר הזה. בדיוק. ביתר ירושלים יוצאת עם אלי מוחמד. בראון שודד אותו, רוצ'ט מאבד את הכדור לשוע, שוע בתוך הרחבה, עושה את המהפך, ואיזו הזדמנות לביתר ירושלים לעשות 2-0, שוע היה צריך להפציץ את המסגרת, במקום זה הוא ניסה לפרגן לברד, אבל עדיין ההתקפה של ביתר ירושלים, אלי מוחמד. מנסה להשיג את הכדור, אבל אנסה הולך ומנסה לשלוח את לוסיו, אבל דגני מתמודד איתו היטב. הסיבוב הזה של שוע שמוצא את עצמו לבד מול השער היה שווה לביתר ירושלים 2-0 אם היה עושה את המהלך הנכון בסופו של דבר. מהלך גדול של שוע, אבל ההחלטה שלו בסוף הייתה רעה. קודם כל הלחץ הגבוה, עיבוד הכדור, שוע הוא זה שחוטף, שם את הגוף לרוצ'ט מול שלושה שחקנים, מצליח להסתפסף ולייצאת מביניהם, ואז הייתה לו פשוט משיכה מיותרת שסגרה לו את הזווית, ואז הוא בכלל ניסה למסור. הנה פה הוא עושה סבסוף פנטסטי, הנגיעה הזאת טובה, אבל הנגיעה הזאת סוגרת לו את הזווית, ואז הוא נאלץ למסור, ואורי דן מציל שער. דגני עם הכדור החופשי לירושלים. שוע ברטקוס ימהר עכשיו כל שנייה חשובה בקריית שמונה. קריית שמונה לא מצליחה לייצר קצב. הכל לאט מאוד, ואז גם שאתה מתגונן עם תשעה שחקנים לפני הכדור, זה לא נורא. בראון. לוין. בראון. בראון לוקח לשוע את הכדור. סניר לוי שורק לכדור חופשי לזכות קריית שמונה. לא על זה כמובן, אלא על ה... קודם. קודם, על העבירה של שוע. טורה. ביטון עם הראש. עכשיו כמעט איבוד כדור של יובל לוין, אבל בקור רוח הוא מצליח להחזיר לשוער שלו. טורה. בראון. קהת. בראון. אנסה. באה קריית שמונאים בתוך הרחבה. קהת הולך בינתיים אל הקפטן נחמיאס, ונחמיאס מחדיר את הכדור לתוך הרחבה, גבוה מדי, עובר מעל הראש של לוסיו.
מי השחקן המנצח היום? אתם בוחרים. ספורט אחת, אפליקציה. זה הזמן להתאם באנרגיה חדשה. סופרגז אנרגיה. יזמות, חדשנות, אמינות. יש! חייבים הילוך איתי. עד 50% הנחה למצטרפים חדשים. ריפלי ווינטר קולקשן. עכשיו בחנויות ובאתר. נדמה לנו שזהבי סיים את המשחק. כזכור, כפי שרענן דיווח קודם, הוא סימן לספסל על כאבי גב. בחר בינתיים להמשיך. אם הוא יצא, זה יהיה אוקמפוס שייכנס במקומו. כרגע יש חילוף אחר. אז קונטה יעבור להיות בלם בצדו של דגני. עטר מחליף את שוע. אלירן עטר. הוא יהיה השפיץ עכשיו. כן, הוא יהיה השפיץ. פרדו צד אחד, ורד צד שני. דראפיץ' מבקש שפריד שם לחכות, כי הוא רוצה להכניס איתו קמפוס מקום זהבי. כרגע ביתר עם 9 שחקנים, עד שזהבי יחזור. נראה שזהבי בסדר. הוא לא עדיין בחוץ, לא קיבל את האישור להיכנס. רוצ'ט. עכשיו ביתר שוב בעשרה שחקנים, זהבי חוזר. ביטון. עטר. מאבד את הכדור די בקלות. בן שמעון. נחמיאס. קריית שמונה תכניס את שקר עוד מעט. עוד קצת פייר פאוור בצד הקדמי. מהירות. החלטה נהדרת של רפואה. מוציא מגן את לוין. הכניס את שקר, יעבור למעשה לשלושה שחקני הגנה. ויהיה לו קצת משחק אגפים, אין לו מה להפסיד. שקר מבחינה התקפית עדיף על לוין, אין כמעט התקפות נגד. זורק את כל יעבור על ההתקפה, הוא בצדק. דהן. נחמיאס. קהת. נחמיאס. דהן. בראון. שוב הקפטן מבקש והקפטן מקבל. דן. פרדו לא ניגש אל האיש עם הכדור. עכשיו ברמה, וזה של ניצן. קבוצה של דראפיץ' ספגה בכל אחד משלושת משחקי הליגה האחרונים שלה. שני שערים למשחק, בינתיים היא על 73 דקות שער נקי, והיא מחפשת את ה-2-0 בצד השני. אבל הכדור הזה עלול מבחינתה להפוך להתקפה של קריית שמונה, שלא מצרפת במהירות מספקת מספיק שחקנים. נראה דווקא של טורי שנשכב על הכדור וסגר עליו את הרגליים. אלי מוחמד, עטר רוצה את הכדור. מקבל אותו עטר, אבל לא יכול לבעוט. זווית סגורה, קונטה בוזר לו. ורד אולי יחפש אותו בהרמה, אולי קונטה יעשה את זה. וזה הולך בינתיים החוצה.
קונטה. קהת. לוסיו. עושה את הדבר הנכון, יש לו שני שחקנים פנויים בצד השני. זהו אנסה. שאלה, אבל מי יבוא לאמצע? אנסה מנסה להכניס את שקר. ההגנה של ביתר ירושלים בינתיים לא טועה. עטר עם ניסיון להתקפה. יש לו רק שחקן אחד שיעזור לו, זה פיתון. והחקה של נחמיאס. אלירן עטר לא כבש ב-42 משחקי הליגה הראשונים שלו במדי בני יהודה, עד שהגיע קריית שמונה במשחק ה-43, ואז עטר כבש את שער הבכורה שלו ראשון ב-128 שערי ליגה. צהבי עובד, עובד טוב למרות הכל. בראון. בן שמעון ינסה לעבור, אבל קונטה עם גלישה טובה ונקייה. נחמיאס. דהן. יש לו בעיה לטורה. הנה המחליף שלו כבר מוכן. כן, טורה יוצא, ובן לולו, גיא בן לולו בן ה-20 ייכנס. נגד חדרה הוא קם מהספסל, ותשע דקות אחר כך כבש שער שוויון בדקה ה-90. מוכשר, גדל במחלקת הנוער שנתון 2000, ביכולת אישית טובה, משחק בכנף שמאל. קריית שמונה חייבת להרים את הקצב, כי בקצב כזה איתי היתרון המספרי שלו מאבד משמעות. לא מצליחה לייצר יתרונות, לא באגפים, הנה, אולי עכשיו. לא ככה, לא בכדרורים מיותרים. כן, אבל ביתר ירושלים מאבדת את הכדור הזה במקום שהיא לא צריכה לאבד אותו. רוצ'ט נותן, חודר לתוך הרחבה, מקווה למסירה. בראון מקפיץ את הכדור. בן שמעון יאסוף אותו מהצד השני. אנסה. שוב בראון. שוב באה הרמה לתוך הרחבה. הכוונה הייתה פעם הראש של בן לולו, אבל זה לא הגיע אליו. אנסה. קונטה עושה עבודה טובה מאוד בהגנה, ועכשיו הוא גם סוחט את העבירה הזאת מאנסה. 15 דקות קריית שמונה עם יתרון מספרי, ועדיין לא הגיע למצב אחד. ואתם בוחרים את שחקן השחקן המנצח של המחזור דרך אפליקציית ספורט אחת. טורנדו VRF בוקס, לחיבור מגוון מזגנים למנוע אחד מושלם. טורנדו, עכשיו הכל מושלם. עד שתסיימו לחגוג את הגול, יהיה לכם ביטוח דיגיטלי לרכב. גו, הרבה יותר מביטוח. השחקן מבזבז זמן, השליח לא, 30 דקות והפיצה אצלכם. דומי פיצה. האם ביתר ירושלים תצליח להחזיק את היתרון ב10 שחקנים? מול ה... אתה יודע, אני אפילו מהסס אם לקרוא לזה לחץ. יש עליונות מסוימת של קריית שמונה, אבל אין תכלית. כן, לגמרי. ועכשיו ניצן יוצא לכדור ועוצר אותו לפני שאנסה מגיע. קריית שמונה בלי רעיונות, בלי תנועות עומק, כל ההגבהות מאזורים שמאוד נוחים להגנה, לא מייצרת יתרונות.
לא באגפים, שם ביתר מורידה נמוך גם את פרדו וגם את ורד, וגם לא באמצע, שם יש לה, אמור להיות לה יתרון של שחקן, אבל היא לא מנצלת אותו. נולו, ושוב קונטה שם, אתר מנסה, וקונטה עם העבירה הזאת. קהט. דור לא מגיע ללוסיו. פרדו. עלי מוחמד. הכדור יישאר של ביתר ירושלים. קהט שמונה רחוקה 10 דקות מהפסד שלישי ברציפות. פרדו ניסה, אבל הפסיד את הכדור הזה. קונטה רוצה את המסירה בחזרה. הולך על אתר. אתר מתחמק משניים, מנסה לבעוט מרחוק. אבל השלישי בא ועוצר אותו. אולי יפה של אתר. מטעה, כאילו חוזר, הולך לכיוון צד שמאל, חוזר ימינה, אבל לקח לו עוד חצי שנייה מיותרת לשחרר את הביתה. 9 פעמים כבש אתר נגד קריית שמונה, כולל 3 צמדים במדי מכבי תל אביב. פיתון. קהט. אין שימון. או, איזה כדור. אבל, או, איזה מיקום של איתמר ניצן מונע מקהט את השער. זו הייתה פעולה טובה, בן שימון עם יציאה באגף. 4 שחקנים נכנסים, דוחפים את ההגנה של ביתר למעשה פנימה. בן שמעון בחוכמה מוציא את הכדור לאזור הפנדל, וכעת מהאוויר מתחבר לא רע לכדור, אבל הכדור הולך ישר למרכז. רועי כעת שחזר העונה לקריית שמונה אחרי 5 שנים עם ניסיון מצוין לשנות כאן את לוח התוצאות, אבל החברים שלו מנסים לעשות את זה. פעם נוספת הכדור הולך אל רוצ'ט, לא מגיע אליו. הקריית שמונה גם מגדירה טיפה קצב וגם שחקת נכון מהאגפים. הצטרפות טובה להרחבה. הוא מטה קצת את גיא בן לולו. בסופו של דבר כדור החוץ הזה לא מביא את ביתר ירושלים לשום מקום. בראון. ניצן עושה את זה כאילו בקלי קלות. אנה בלם מצטרף. שוב, יש נוכחות טובה של שחקני קריית שמונה מקדימה, אבל הפעולות האחרונות שלהם רעות מאוד. רוטמן הוא החילוף הבא של ביתר. והשעון אומר 6 דקות. יהיו פה לפחות 3 דקות נוספות, בעיקר בגלל הסיפור של עבר.
כהת. דמקבו הולך להיכנס, לעזור לביטון בצד שמאל. דהן. בן שמעון. בן לולו. בן שמעון. מקפיץ את זה. בראון! החוצה! מ-12 מטר, החמצה גדולה של בראון. ושוב, קריית שמונה רואה את השוויון בעיניים, אבל לא מצליחה לממש אותו. זו ההזדמנות הכי טובה של קריית שמונה, עם מהלך נהדר. פעם שנייה שבן שמעון יוצא נהדר בצד שמאל, הוא התחיל את המהלך והמשיך בתנועה, בן לולו. תראו איזה יופי של מהלך. בן שמעון נותן את הכדור וממשיך, בן לולו בנגיעה נהדרת עם הפלש משאיר לו, ובן שמעון בחוכמה מנצל את התנועות הנכונות של קיאט ושל לוסיו כדי להוציא כדור שהוא יותר נוח מפנדל. על הנקודה מקבל אותו בראון, אבל הוא פותח יותר מדי את הרגל, הכדור עובר את מרכז הגוף שלו והולך החוצה, החמצה ענקית. ראינו את השפתיים של קובי רפואה, בחיים שלי לא ראיתי דבר כזה. אז הנה בא החילוף הכפול בירושלים, רוטמן ומקבו נכנסים, אני רואה שפרדו יצא. וורד. שני שחקני הקנה, וורד השקיע המון. עד שפרדו יגיע לנקודת החילופים, אנחנו נהיה כבר ב-2021, נראה לי. אבל זו אחת הסיבות שהוא נמצא שם. לא רע לפרדו, תמר ניצן מקבל את סרט הקפטן במקום ורד, רוטמן יהיה בצד ימין, מקבו יעזור לביטון, עוד מגן שמאלי שישחק קצת לפניו בצד שמאל. השחקן המנצח של המחזור, בחרו בבקשה בפעם האחרונה היום. אלקטרה מג'יק אייר עם 7 שנות אחריות, גם באיכות האוויר, אלקטרה מנצח. לסחור בשוק ההון מכל מקום ובכל זמן, אפליקציית מסחר בשוק ההון של בנק הפועלים. לפני שבוחרים קרן פנסיה, מתייעצים עם המומחים של מנור מפתחים. זה שווה לכם כסף. נחמיאס. דהן. החמיץ הגדול. עכשיו שקר. לוסיו! ודווקא הנקיחה החלשה הזאת כמעט הכנסה פנימה, ניצן נגיב מאוד באיחור. עוד ניסיון של קריית שמונה, הפעם זהו דגני שמרחק לחוץ. קובי רפואה לא יודע את נפשו. ניצן לוקח גם את זה. אלי מוחמד, יש לו את רוטמן בצד ימין, צריך לתת לו עכשיו. אתר נכנס, אתר מקבל, לא יכול לבעוט. אלי מוחמד בא לעזור לו, יש כאן עבירה? לא, דהן לא מכשיל אותו. בקריית שמונה יכולה לצאת קדימה עם קהת. קונטה בא מצד ימין לאמצע במטרה לחטוף את הכדור, לעצור את קהת. הוא רק מעכב אותו קצת, אבל ההתקפה עדיין של קריית שמונה. זהו בראון. נחמיאס. בן שמעון. רוצ'ט. שוב מעורבות של רוצ'ט. דגני לא נותן לו. יש כאן עבירה. ביתר ירושלים תיקח קצת אוויר. המאמן שלה גם בועט את הכדור לאחור. אז בואו נראה את ההזדמנות האחרונה של קריית שמונה. שוב, נוכחות של 5 שחקנים ברחבה. לוסיו לא נוגח. הוא נוגח לדעתי כדי להוריד את הכדור יותר מאשר לנגוח לשער. הנה, נוגח בחוכמה לפינה הרחוקה. כדור רך שמפספס במקצת את רועי קהת. הנוכחות של קהת למעשה גרמה לניצן להשתאות טיפה ואז להדוף את הכדור. למרות שזה לא היה כדור חזק. קריית שמונה עם עוד הזדמנות גדולה שהולכת לאיבוד. אנחנו בדקה ה-90 ומחכים לשופט הרביעי. עוד כמה דקות של מתח עצום ישבו על הכתפיים של קובי רפואה, עוד כמה דקות של משחק הקרבה מחכות להגנה של ביתר ירושלים במטרה לשמור על היתרון הזה כדי להפוך אותו לניצחון ראשון אחרי 5 משחקים ללא ניצחון.
בן לולו, בן שמעון, ארבעה בתוך הרחבה, בן לולו עושה את הסיבוב, מי יבוא לבעוט מרחוק? דהן, שיר את הכדור לבראון. איזה החלטה. החלטה, לוסיו בלשון המתה לא אוהב את ההחלטה הזאת, הוא מסמן לבראון, תן לי, אני חופשי. חמש דקות תוספת זמן. יש, אתה יודע, יש מין תחושה שבראון ניסה כאן לפצות על ההחמצה שלו. ממש ככה. אז הייתה החלטה, מה שנקרא, שהוא השפעה בגדול מהמקרה הקודם, דהן נותן לו, בראון היה נעול, בכלל לא, לא לקח תנופה, לא הייתה לו זווית לבעוט. בן לולו נכנס טוב למשחק. הנה ההזדמנות של ביתר ירושלים, אתה! למה הוא חיכה? תמונה מפספסת את הכדור הראשון וההגנה שלה עומדת רע מאוד, שקר שובר את הנבדל ואתר חיכה הרבה יותר מדי, אי אפשר לאור עידן לחזור ולמנוע ממנו להיים על השאר. קרן לביתר ירושלים ושחקן אחד על קו ה-16, רוטמן, ביתר ירושלים לא מתכוונת להרים את הכדור בכלל, יש לה שני שחקנים שם ליד נקודת הקרן, היא מתחילה לבזבז זמן כבר מעכשיו. אני לא אוהב את זה, אפשר לקחת סיכון ולעלות אולי עוד שחקן אחד כי להשיג את השער השני בתוספת הזמן, אין מתוק מזה. אבל עכשיו ביתה חשופה לעוד ארבע דקות של התקפות של קריית שמונה, בראון, אנסה, שק, נחמיאס, בן לולו, בראון, דהן, כדור שוער של ניצן, לא בטוח, קונטה שם לדעתי חילץ את הכדור מהראש של קהד ובן לולו. כן, חד משמעית, זה קרן חד משמעית. טעות של סניר לוי שלא ראה, אבל פה כמובן לבר אין מה לומר. בן לולו שנכנס למשחק עושה דברים יפים, היחיד בהתקפה שקצת משנה קצבים. זה מה שמחכה לכם בשבת בחמישה לעשר, וכאן בטדי אנחנו בשתי דקות וארבעים שניות. כרטיס צהוב לשוער איתמר ניצן על בזבור זמן. מחזיר את הכדור, אתר בא כדי לקחת אותו, הנה באה החטיפה על עיגול האמצע, בן לולו מפסיד את הכדור, קונטה צריך עכשיו לשחרר את הכדור לעבר אתר, אבל הוא לא רוצה להסתכן באיבוד כדור. זהו רוטמן, מגבו, והכדור בידיים של ברטקוס. ביתר ירושלים נוגעת פה ושם ב-2-0, אבל לא מספיק. בינתיים ניצן מחבק את הכדור, פחות משתי דקות לשריקה האחרונה. עידן ורד מעודד את החברים שלו מהיציע. כל כך חשוב הניצחון הזה לביתר ירושלים. היא מתקרבת מאוד, לדעתי שחקני קריית שמונה בעצמם כבר לא מאמינים שהם יחזרו. זה יהיה כדור חוץ לביתר ירושלים. וגם כרטיס צהוב. שקר. לשקר. כל כך חשוב הניצחון הזה, קודם כל על רקע חמישה משחקים ללא ניצחון, וגם על רקע כל האירועים האחרונים בקבוצה, מסביב לקבוצה. הביטחון של המאמנים שלה, של השחקנים במאמנים, של המאמנים בדרך, הם עוד פעם שינו היום שיטה. בטח לא הבריקה, אבל היא מתקרבת מאוד להשיג שלוש נקודות, שבמצב שלה זה הדבר הכי חשוב. יש עוד כמעט דקה לשחק, ודקה זה לפחות עוד התקפה של קריית שמונה. דהן, נחמיאס עולה להרחבה. הרבה מאוד לבנים שם,
בן שמעון, בן לולו, והכדור שלו הולך החוצה. סגירה טובה של אלי מוחמד גורמת לכדור הזה של בן שמעון לצאת החוצה. ניצן יכול עכשיו לבזבז זמן, כי צהוב שני הוא לא יקבל. חד ושמעית, להנאתו. והנה באה השריקה, סיום ורגע מאוד מאוד משמעותי העונה. קודם כל ביתר ירושלים מצליחה לנצח אחרי 5 משחקים ללא ניצחון. ביתר ירושלים מצליחה לנצח ב10 שחקנים, וביתר ירושלים מצליחה קצת להרגיע את הרוחות מסביב המועדון. מסכים איתך רמי, הדרך לא חשובה בשלב הזה של ביתר, אחרי 5 הפסדים רצופים וכל הרעשים לא 5 הפסדים, 5 משחקים ללא ניצחון, סליחה, ועם כל הרעשים החיצוניים, עם הרכישה וההפגנות בעד ונגד, מה שדרפיץ' וברדה צריכים זה שקט, ושקט משיגים עם ניצחונות. יפים יותר יגיעו בהמשך, כרגע רק לנצח, וזה מה שביתר עשתה